Snoop. Da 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 da. היי בנות, מה קורה? גם לכם חם כמו שלי, אני פשוט רותח לי. אתם יודעות מה זה רותח? כאילו כל הגוף שלי הוא בקבוק תבערה ועוד שנייה הוא מתפוצץ. אז היום זה סרטון קיץ נוסף, ואתם יודעות כמה אני אוהבת את הקיץ, ושהקיץ זה העונה האהובה עליי. אני גם אוהבת מאוד לצפות בסרטוני קיץ ולעשות אותם. אז הנה עוד אחד. היום אני הולכת להראות לכם מה יש בתיק לבריכה או לים שאני לוקחת, ואני רוצה להראות לכם DIY לקפקפים, סנדלים, שראיתם בסרטון מועדפים האחרון שעשיתי, ואתם כתבתם לי מלא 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 תגובות שאתם רוצות לראות איך מכינים אותם. אז הנה אני מראה לכם איך מכינים אותם. ואני רוצה להראות לכם עוד אאוטפיט שאפשר לשים איתו את הקפקפים, ואפשר לצאת איתו ביום קיצי, חמים, בערב, בשתם יצאות, פשוט אאוטפיט כיפי כזה. ואני רוצה להראות לכם את הבגדי ים האהובים עליי השנה, שני בגדי ים, כאילו, אחד שלי ואחד של מטר, אחד לכל אחת. אז אני מקווה שאתם תהנו מהסרטון ושהוא יעזור לכם, אז יאללה, בואו נעבור אליו, כי אני רוצה כמו שתראו אותו, יאללה. דבר ראשון, בואו נראה מה יש לי בתיק לים או לבריכה. הדבר הראשון זה קרם הגנה, שזה הכי הכי חשוב. משקפי שמש. ספר שאם משעמם לכם, אז תוכלו תמיד לקרוא וליהנות. משקפת אם אתם רוצות לשחות. ארנק לקנות איזה ארטיק. ארנק קטן שתוכלו לשים בו פדים או תחבושות למקרה הצורך. קופסה עם פירות הקיץ שאני כל כך אוהבת, וכמובן אוזניות. אי אפשר לשכוח מגבת. כובע גדול שיסתיר לכם את הפנים מהשמש, וסדין אם אתם רוצות לשכב על משהו ולא על החול. ואני אוהבת לשים את המים שלי בתוך תיק שישמרו עליו קרים. ועכשיו DIY לסנדלים ותלבושת חמודה. כל מה שאתם צריכות זה שני פסים מצעיף או מכל בד אחר שאתם יכולות להשתמש בו, וקפקפים כמובן. אז הדבר הראשון שאתם צריכות לעשות זה לקשור לולה באמצע של הקפקף, בקטע המחבר, ופשוט להתחיל ללפף את כל חלקי הנעל. זהו, זה מאוד פשוט, אתם מסובבות, מסובבות שוב ושוב, והנה לכם סנדלים מעממות, אתם פשוט קושרות את זה על הרגל, ואני חושבת שכמה שהשרוך יותר ארוך, זה יותר יפה. ולתלבושת שלי, אני לבשתי את האוברול הלבן הזה שהוא נראה ממש כמו סמלה, הוא מאורבנקה והוא עלה לי 50 שקל, ויש לו את הסוג תחרה מאוד יפה הזה. אני הוספתי גם שרשרת צהובה שהיא ממש מוסיפה ללוק ואני ממש אהבתי, וכן, זה לוק נורא פשוט, נורא קיצי, קליל וכיפי, ואני מאוד אוהבת אותו. ועכשיו לשני הבגדי ים שאני ממש ממש אוהבת. הבגדי ים שלי הוא מאיביי ואתם כבר ראיתם אותו ואני חולה עליו, הצבעים שלו כל כך מושלמים לקיץ והוא פשוט מושלם. והבגדי ים של מטר הוא גם מאיביי, אני אשאיר קישורים למטה בתיבת המידע לשני הבגדי ים. והבגדי ים של מטר הוא בצבעים של גלקסיה ואני כל כך אהבתי את הסגנון הזה, זה כל כך הולך השנה. מקווה שנהנתם, אוהבת אתכם מלא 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 ושיהיה לכם קיץ מושלם. ביי!